שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום הנושא שלנו יהיה כזה. איזו טראומה מעבר את סוחבת איתך עד עצם היום הזה? בואו ונראה. זה יכול להיות קשור בכל דבר, בכל סיטואציה בחיים שלך. הסרטונים מתאימים גם לנשים וגם לגברים כאחד. הסרטונים שאני מעלה הם תקפים וזמינים בכל זמן שאתם צופים בהם. בואו ונראה. איזה טראומה מעבר את סוחבת איתך עד עצם היום הזה. בואו ונגלה זאת. קודם כל, משהו שעד היום את נזכרת, זה כן פגע לך במצב הנפשי שלך, זה עורר בחרדות, מחשבות שליליות, להיות בסרטים, בדאגות, זה מאוד פגע במצב הנפשי שלך, זה אחד. זה איזשהו בן אדם מאוד ערמומי, רמאי, שפגע בך. אני אשלב כאן גם את התקשור ביחד עם הקלפים, בסדר? כדי להגיע לאמת. מה עוד? ככה. בן אדם שפעל בקור רוח, בלי רחמנות, בלי באמת להתחשב בך. בן אדם שפעל ברמאות, בהרמומיות, בתחמנות. ומה זה? אוקיי, הוא הרס בך את כל הרבדים הרגשיים ברגע שהוא פגע בך. את היום לא מאמינה שבאמת גבר ייכנס לחיים שלך באהבה ורגשות, שלא קיים גבר כזה. את לא מאמינה שבאמת זה יכול לקרות. למה? כי עברת משבר מאוד מאוד חזק. פגיעה בנפש, אני גם מקבלת בתקשור פגיעה גם בגוף. הבן אדם הזה, הבן אדם התחמן והרמומי הזה, נאמר לי שפגע בך מינית. הוא פגע בך מינית, ובגלל זה זה מאוד פגע בנשמה שלך. זה היה סוג של אונס. מראים לי כאן, אני משלבת כאן תקשור ואני רואה שזה קשור במשהו מיני, אינטימי, וזה בעצם הרס אותך. את היום לא יכולה לראות את המציאות בצורה כמו שהיא באמת. את נחסמת, את כל הזמן נזכרת בעבר שלך, וזה יכול להיות אפילו מישהו שפגע ובח בצבא, יכול להיות איזה קרוב משפחה במשפחה, מישהו שאילץ אותך לעשות דברים שאת לא רוצה, דברים אינטימיים, יכול להיות עברת מאוד מאוד, יכול להיות אונס רגשי, אונס פיזי. אוקיי, ובכל זאת יש עלייך השגחה מאוד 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 חזקה. הבורא שומר עלייך, על השפיות שלך, למרות כל המשבר הזה, שחרב עולמך, הכל התפרק בחיים שלך, את בונה את עצמך מחדש, ויש עלייך פה השגחה מאוד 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 חזקה. יכול להיות מאוד בעקבות הטראומה הזאת, אין לך גם אמון בגברים, אין אמון באנשים. את חושבת שהם שקרנים, הם לא באמת יודעים לאהוב, הם בוגדנים. מאוד יכול להיות שאת מאוד מקשרת את המצב הזה שקרה לך, את הטראומה הזאת,
במציאות. זה מאוד פוגע בחיים שלך. כן, את רוצה מאוד להיות אסרטיבית, להמשיך בחיים, אבל עדיין את לא יכולה 100% להמשיך. יש הפרעות בדרכים שלך, ואת מאוד מפעילה שכל, פחות מנסה לחשוב מרגש. בכל זאת, קשה לך. קשה לך להמשיך בחיים כאילו כלום לא קרה. כן, נעשה פה ניצול מיני, דווקא מיני, ומראים לנו את זה, שזה בעצם משפיע על כל החיים שלך היום. יכול להיות את כבר היום אישה אפילו מבוגרת, כן? יכול להיות היום יש לך כבר ילדים, התחתנת, התגרשת, יכול להיות את נשואה ואת סוחבת איתך סוד ואף אחד לא יודע, לא ילדים שלך ולא הבן זוג שלך, שעברת בילדות שלך אונס, עברת פה פגיעה מינית וקשה לך מאוד לספר את זה. יכול להיות שכן הלכת ודיברת עם איזשהו מטפל. מראים לי שאת מאוד אישה של עשייה, את יודעת לעבוד, את יודעת להביא כסף לבית. אבל ברגשות את לא מוכנה מהר לחשוף ברגש, את חוסמת את עצמך ברגש. שימי לב מה את עושה. יש לך מלא מה להציע, מלא מה לתת, המון. אם את רווקה, את לא מיד נחסמת, את רואה, את משלבת ידיים, את לא מוכנה להראות מה יש לך בתוך הלב. יש כאלה גברים שיגידו שאת מתקמצנת בלהביע רגשות, אבל זה לא קמצנות באמת, זה מחשש שינצלו את הטוב הלב שלך. את לא מהר ממהרת לתת ולחשוף רגש, אז את שמה אותו מאחורייך וחוסמת. בעקבות האירוע שקרה בעבר שלך כשהיית נערה, את היום דוחה כל הקשור באהבה. בורא עולם, הוא מושיט לך אהבה ורגשות. שימי לב, הבורא מושיט לך, אבל את משלבת ידיים כמו ששילבת כאן את הידיים. שימי לב, את חוסמת, את סוגרת את הלב, גם פה, את סוגרת את הלב, את לא נותנת בעצם לאהבה להגיע, את לא מאמינה באהבה, את פוחדת להיפגע, כי זו באמת טראומה לכל החיים. זה איזשהו ככה כמו קעקוע שציירו על הגוף שלך. אותו דבר, הפצע הזה הוא נמצא בתוך הנשמה שלך וקשה לך מאוד לחשוף. את אישה מאוד חזקה, מאוד רוחנית, הבורא כל הזמן מאחורייך. בורא עולם נותן לך את הכוחות איכשהו להתגבר ולהמשיך הלאה. למרות הקשיים, למרות הפחד. מה שקורה, שאת תוקעת את עצמך בתחום הזוגי, את מאוד מפחדת להיפתח לאהבה, את מאוד מפחדת מאנשים, מגברים. זה מתייחס לכולם, גם עם אנשים שהם נמשכים כלפי מין השני, כן? זה לכולם, כל הפריסות האלה הן מתייחסות. יש פה עניין טראומטי שמתייחס לכל בן אדם שבאמת התחבר לפריסה ויש לו באמת סוד כזה בלב. אז אני גם רוצה לייעץ מה בעצם עלינו על הטראומה, מה בעצם אפשר לעשות. כאן מראים, אתם יכולים להיות גם ממזלות סרטן, אוקיי? כאן גם מראים לנו אנשים מאוד משפחתיים, את כולו רגש, את מאוד יודעת להראות רגש, לתת רגש כשאת בטוחה בבן אדם. אם את לא סומכת על בן אדם, אין מצב שאת מראה, אבל מי שיהיה איתך במחצתך, הוא יהיה מאושר, הוא ירגיש הכי בית, הכי לב, הכי אהבה. מה עוד? את בן אדם מאוד תקשורתי, שהסביבה אוהבת, ולכל דבר את תמצאי גם פתרון, את מאוד חרוצה. מאוד אישה של עבודה ועשייה.
היו בדצמבר, אני רואה, אתם יכולים להיות מזלות גדי, בדצמבר גם מראים לי, ובינואר את עבר תקופה לא פשוטה, יכול להיות איזשהו אירוע מאוד הזכיר לך, איזושהי טלטלה שקרתה לך, אולי הכרת מישהו והוא יחזב אותך, ובעקבות זה, הטלטלה הזאת זה יחזיר אותך עוד פעם לטראומה שלך אחורה. את היום מודעת למי שאת, את מעריכה את עצמך, את אוהבת את עצמך, את יודעת מה את שווה. כן, לגמרי. יש היום איזון בחיים שלך, את מוצאת את העמק השווה, זאת אומרת, את יודעת היום לאזן את עצמך, את למדת המון כלים, אבל עדיין זה השאיר בך פצע, כמו שראינו שאת עדיין עוברת איזה שהם משברים נפשיים, מקודם ראינו כאן בעקבות הטראומה הזאת, אבל הנה זה, כאן ראינו על ההתחלה שזה כן פגע בך נפשית, את עוברת לפעמים ככה זה מחזיר אותך אחורה, אם יש פרידה עם גבר מסוים או דחייה מגבר, אז זה מחזיר אותך לגמרי אחורה. לטראומה שחווית עם אותו בן אדם, והרמומיות של אותו בן אדם בעצם מזכירה לך את הגבר שפגע בך. את מאוד מאוד יודעת באותו רגע לעבוד עם הראש, להיזכר, זאת אומרת יש לך גם זיכרון מאוד טוב, את גם זוכרת, את אפילו מרגישה כאילו זה היה אתמול, ממש בתחושות שלך. מאוכזבת, יש פה אכזבה, יש פה אכזבה, אבל אומרים אל תדאגי, יקרה, אל תדאגי. תיכנס אהבה לחיים שלך, מלאה בשפע, שפע של לפזר ופשוט לתת לך אהבה והגשמה. אל תדאגי, הברכה שלך היא תגיע, אהבת האמת שלך תגיע, כאן מראים התחלה חדשה באהבה. אז יש למה לצפות. יש למד, יגיע גבר שידע לדבר ללב שלך, להרגיש אותך, אבל זה גבר שיבוא עם הלב, לא סתם לשקר לך, גבר שהוא רוצה יציבות בחיים, יציבות רגשית ואהבה. זאת הייתה הפריסה להיום. איזה טראומה מעבר את סוחבת איתך עד עצם היום הזה. שיהיו לכולנו בשורות טובות.